היי, אני עומר, וזו הקייטנה נראה לי החמישית שלי פה, ואני ממש נהנה. לי קוראים איתי, זו השנה הראשונה שלי פה, וזו פעם ראשונה שידעתי שהקייטנה הזאת כיפית, ותמיד הייתי קייטנה ולא היה לי כל כך כיף. זו הקייטנה עם המדריכים הכי טובים, דואגים, וגם מביאים כדורים, חולצות, ערכות, הכל. הליגת האלופות והמונדיאל היה לי ממש כיף, והיום, הלייזר סיטי. כל פעם שאני מגיעה לקייטנה, אני פוגשת חברים, ועוד חברים, ועוד חברים. היה לי מאוד כיף בקייטנה. אני הייתי בחופש הגדול הקודם, בפסח והיום. הניצחונות שלי במונדיאל ובליגת האלופות, ואת הקשר חוויתי עם כל החברים והמדריכים. אני מאוד אוהב את הקייטנה הזאת, קייטנה עם הרבה פעילויות ואטרקציות. והאטרקציה האהובה עליי, האמת הייתה הלונה פארק, ועכשיו נהניתי מהאי-ג'אמפ והבריכה והלייזר סיטי, היה ממש כיף, ממש. גם פגשנו שחקנים, הכרתי פה ילדים חדשים, הכרתי כאן את אורון, שאנחנו חברים, והכרתי כאן מלא חברים. היה לי ממש כיף. הייתי ממליץ שילדים יירשמו לקייטנה הזאת. זה צוות מדהים, הם חברים אחד של השני וזה כיף ככה. את הטורנירים, את האימונים, אהבתי את האי-ג'אמפ, והכי אהבתי את הלונה פארק. קיבלנו כדורים, חולצות, בגדים כאילו. הקייטנה ממש כיף להיות בה. אני בערך נהניתי מהכל. הוא עשה לנו הפתעות ולא ידענו. כל יום הוא עושה לנו יום כיף, אפילו שאנחנו לא יודעים את זה. הקייטנה היה כיף. אני ממש אוהבת את המדריכים. אני נהניתי הכי בכדורגל שהיה את הטורנירים. אני הכי נהניתי בלונה פארק. זה הטורנירים זה כיף שמראים לי ושתומכים בי, ואני אוהב גם ללכת לאטרקציות, האטרקציות זה ממש כיפיות. שאני תמיד אזכור כמובן אותך, שאתה כל הזמן דואג ועוזר, ולפעמים כשיש דברים אתה מנסה לפתור אותנו, ואני הכי לוקח את האי-ג'אמפ שהיה לי ממש כיף בו, כי זו השנה הראשונה שלי ואני רוצה להירשם כבר שנה הבאה. רק שרוחו